למה אני תמיד עושה את זה? למה אני תמיד עושה את זה? שעמם פה. משעמם פה רצח, אין מה לעשות, אין פה מה לעשות. משעמם פה ברמות של ספיישל ורייטי, משעמם לי. ראיתי כל אחד מהסרטים בפופקורן. אפילו את ההודים האלה שאתם לא מבינים למה נמצאים שם, ראיתי. אז אמרתי לעצמי, קורנליוס, אתה משתגע לגמרי, אתה צריך שחטה. אז החלטתי לגלגל לעצמי משהו שיגרום לי להיקלע עמוק בתוך המחשבות של ההתאבדות. לא הרבה יודעים את זה, אבל בננה ירוקה יכולה לתפקד מצוין כדילדו בשבוע שבה היא מבשילה. שלום! אני יכולה בבקשה לקבל אינפיניטי אדום? מה את רוצה? אינפיניטי אדום? ברצונך לרכוש אין סוף אדום. לא, מותק, אני רוצה סיגריות, אינפיניטי אדום. סליחה? מה רצית? שכחתי. אינפיניטי אדום, בבקשה. את הסיגריות, סיגריות אינפיניטי אדום זה מאחוריך, אני יכולה בבקשה? מה? אינפיניטי אדום! מה? אינפיניטי אדום! את רוצה? אינפיניטי אדום! אני לא מאמינה. היי, איך אפשר לעזור? אני רוצה בבקשה אינפיניטי אדום.